את זה. אני כן אעשה לך את זה. אני כן! אני כן! אמרתי. אני כן אעשה לך את זה. מסיבה! כן? הלו? הלו? פרגית! פרגית, מה שלומך? איך הייתה המסיבה, נכון? הייתה אחלה מסיבה, אחי. זה היה טוב מאוד. עם פרגית, אדון, פסטרמה, וקבענו, הספקנו להכיר אותם בפרקים הקודמים בפרק 1 ו-4, נכון? ביוטיוב, בממלכת היוטיוב. אתה זוכר, נכון? זה החדש אצלנו. אחלה מסיבה, נכון? אנחנו נצטרף את כל החברים שלנו עוד מעט, אוקיי? טוב, אז ביי אחי, ביי. אוקיי, נתראה ביום אחר. יושע, השיגה, היי פרגית.